משרד הבריאות חרט על דגלו שקיפות נתונים לציבור וקבלת החלטות מבוססות מידע. חשיבות של בעצם כל תהליך שרשרת הערך של הדאטה שיצרנו פה, החל מאיסוף הנתונים, הניטור שלהם, הטיוב שלהם, ולייצר את אותם גרפים, דוחות ודשבורדים לטובת יצירה של אותה שקיפות. זה לא היה דבר פשוט, לאסוף את המידע שמשתנה כל הזמן, הוא מאוד מאוד דינמי. בהתחלה היינו ניזונים דרך האתר של משרד הבריאות רק עם איזה קובץ אקסל. מהרגע שעלה הדשבורד, אני חושב שזה היה אחרי שנה של קורונה, אולי קצת לפני, זה היה עולם אחר. העבודה הרבה שעשו באגף לטובת הנושא הזה בזמן הקורונה היוותה נקודת או ציון דרך במהפכה המטורפת של שקיפות הנתונים לציבור. לאורך כל היממה, כולל בלילות, לקבל את כל המידע מהגורמים הדוגמים, לאורך כל שרשרת הערך, ועל מנת להנגיש אותו בצורה איכותית, אמינה ושקופה. צריך לזכור שזה מידע רפואי, יש פה ענייני פרטיות שצריך לטפל בהם. הנגשת המידע חייבת להיעשות בצורה שבה כל אחד יוכל להתמודד איתו. תוך כדי תנועה בדשבורד עצמו, ההשתפרות בהצגת הנתונים, בסוגי הנתונים שהוצגו. אני חושב שזה עשה אותנו יותר טובים, כי היו דברים שלמדנו מתוך מה שהציבור עשה. החבר'ה מהמחשוב של הדשבורד בראשות ברק שוקרון בעצמם יצרו איתנו קשר, כדי לשמוע מה יש לנו להגיד ומה אנחנו חושבים צריכים לשפר. הקשיבו, שיפרו, עשו דברים שאנחנו חשבנו שמתאימים. בסוף, היכולת של משרד הבריאות, אחד, לייצר את האמון עם הציבור, צד שני, להשפיע על האופן שבו הוא מתנהל, הוא על ידי כך שהנגשנו לו מידע שיאפשר לו לקבל החלטות בצורה מושכלת. הגענו לסיים בהקשר הזה, וזה מהווה בסיס מצוין להמשך. החלום שלי, שנוכל לעשות את זה בעוד הרבה מאוד תחומים ונושאים שמשרד הבריאות עוסק בהם, להציג את זה לציבור בשקיפות ולראות איך משתמשים בזה. גם באקדמיה, גם במכוני מחקר אחרים וגם הציבור כולו.